טוב, שאלה היא כזאת. אני רוצה לדעת איך אני מתייחסת לכל מידע שאני בעצם למדתי וצוברת במהלך השנים. מידע, אוקיי. מידע, הכוונה, למשל, למדתי נומרולוגיה, למדתי אסטרולוגיה, ומן הסתם הם הפכו להיות איזשהם סוג של אמונות בחיים שלי. אוקיי. ואני מוצאת שככל שהעמקתי את הידע שלי בנושא, מצד אחד העמקתי את הידע שלי בנושא, אבל מצד אחד גם תחמתי את עצמי ובאיזשהו, יצרתי איזשהם גדרות. ביניך לבין שאר הנושאים. ביני לבין שאר הנושאים, וזה okay. יצר לי איזשהם... אז מה השאלה? השאלה... לא, אמרתי, מה אני מתי תגיד? שאני לא יודעת איך אני מתייחסת לזה. כשאני מוצאת את עצמי... אז בואי ניתן לך טיפ, תסתכלי משהו אחד, תראי. בואי נגיד שיש דבר שקוראים לו אסטרולוגיה. כן. ואת רוצה לדעת איך להתייחס לזה. עכשיו, את צריכה לשאול איך אני מתייחסת לזה בלי קשר לאם למדתי את זה, לא למדתי את זה. כאילו זה שלמדת את זה וכל הסיפור, הוא לא באמת משנה את, את השאלה עצמה. כן. אז מה השאלה בעצם? כאילו, תנסי לבודד את השאלה. מה בסוף השאלה? מה כרגע השאלה? כרגע יש לך שאלה? כאילו, מה השאלה? את כרגע יודעת תיאוריה מסוימת, נכון? כן. מה השאלה שלך לגבי זה? איך להתייחס לזה, בסדר? אבל מה זאת אומרת איך להתייחס לזה? מה הכוונה? איך להתייחס להוראות שכתובות על ההסיקה? מצד אחד, אני אומרת, כל מידע שאני אלמד אי פעם בחיים, אני לומדת ואלמד, הם הופכים להיות סוג של אמונות, ואני יודעת שאמונה... למה אמורות להיות אמונות? למה זה לא ידע? לא, זה גם לא אמור להיות אמונות. כאילו, מה הבעיה בזה? ונגיד שזה יהיה אמונות, מה הבעיה בזה שזה יהיה אמונות? דרך אגב, זה לא נכון, כי אם את חושבת שזה ידע, אז זה אמונות. ואם את חושבת שזה אמונות, אז אין בזה שום בעיה. למה אבל? אם את בטוחה שזה נכון, אז זה נקרא שהאמונה דופקת אותך, אבל אם את יודעת שזה רק אמונה, זה לא יכול לדפוק אותך, כי את לא תלויה בזה. אבל בואי תנסי להסביר את השאלה, מה מציק לך? את בואי יש ידע... זה שקראתי בתוך הספר, אני מבינה שכל מה מקום שאני בעצם נאחזת באיזה סוג של מידע, הוא... מגביל לך את החשיבה. מגביל לי את החשיבה בסך הכל הכללי. אוקיי. ומצד שני הוא מרחיב לה את ה... תסתכלי, תסתכלי. שהיית ילדה, אמרו לך, זה את, זה לא את, נכון? נכון? אמרו לך, את רואה? זאת אני, זה לא אני, נכון? כן. למה את נאחזת בזה? גם זה סוג של אחיזה במידע, זה לא רק צריך להגיע לנומרולוגיה. גם להגיד, זה אני, זה לא אני, זה גם כן אינפורמציה שמגבילה אותך. בעיקרון כל מידע מגביל אותך. גם שאת אומרת, אני קיימת, זה גם מגביל אותך, כי זה מונע ממך לחפות את זה שאת לא קיימת. כל דבר מגביל אותך. אז את מבינה את זה קודם כל, בעיקרון? כן. יפה. אז אני לא הבנתי למה אתה אומר שאם אני מאמינה שזה אמונה... רגע, חכי, קודם כל, שנייה, קודם כל לגבי מידע. כן. כל מידע שאת נאחזת בו מגביל אותך. אם את בטוחה שזה אני וזה לא אני, אז זה מגביל אותך לחוות את האחר כאת, בסדר? כן. כל מידע. באשר הוא. עכשיו, מה קורה? השאלה היא קודם כל, האם המידע הזה נכון או לא? כי אם הוא נכון, תאחזי בו, גם אם הוא יעשה לך רע. ואם הוא לא נכון, אז הוא לא נכון. זאת אומרת, קודם כל צריך לברר האם המידע הזה, האם המידע של הנומרולוגיה, סלש, המידע שזה אני וזה לא אני, האם זה נכון או לא? זהו, זו לא שאלה. רגע, חכי, קודם כל, הקו המנחה צריך להיות האם המידע הזה אמיתי או לא. לא אכפת לי אם הוא אמונה ולא אכפת לי אם הוא דופק אותי או לא. אוקיי. שאלה אם הוא אמיתי. אוקיי. כי אם הוא אמיתי, אז לא תצליחי להתחמק ממנו. במוקדם או במאוחר הוא יחזור אליך. אם נגיד זה אני וזה לא אני, ובן אדם ינסה לשקר, וינסה להגיד, לא, שנינו זה אחד, אבל אם זה לא אמת, כאילו אם בן אדם ינסה לקמבן את עצמו, זה בסוף יחזור לו כבומרן. עכשיו, אתה חייב שיש לך מידע לוודא שהוא באמת ככה. זה קודם כל כעיקרון. את צריכה לקחת את המידע שיש לך, ולבדוק אם הוא נכון או לא. זה כל הסיפור. זה קודם כל כעיקרון, זאת מבינה? ואם מצאתי שום נכון? ואם מצאתי שום נכון? אז הוא נכון, אז מה הבעיה בו? אבל אם הוא נכון רק בחלק מהמקרים? אז האמת היא שהוא נכון רק בחלק מהמקרים. אז היא צריכה לדעת שהוא נכון רק בחלק מהמקרים. זאת האמת. זאת האמת. זה נקראת אמונה בעצם? אם הוא אמת, זה לא אמונה. אמונה זה כשאין לך ידיעה, כשאתה לא יודע בוודאות שזה ככה.
אמונה, פירושו שאתה לא יודע בוודאות שזה ככה, שאתה מאמין שזה ככה. אם אתה יודע, למה אתה אומר שאתה מאמין? עכשיו, השאלה היא באיזו עוצמה אתה יודע. נגיד, את מאמינה שיש פה שולחן, אני יודעת שיש פה שולחן. את יודעת, את לא מאמינה. אבל גם הידיעה הזאת, בוא עכשיו דוגמה, את יודעת שיש סין. את יודעת או מאמינה שיש סין? יודעת עכשיו, את יודעת שיש סין כמו שאת יודעת שיש שולחן, או שיש משהו שאת יודעת יותר? את יודעת יותר שיש שולחן, נכון? שאת השולחן את רואה עכשיו. זאת אומרת שגם בתוך הידיעה עצמה יש דרגות של ידיעה. יש ידיעה שאני יודעת שיש סין, ויש ידיעה אני יודעת שיש שולחן, זה יותר מוחשי, ויש ידיעה שאת יודעת שאת קיימת, שזה עוד יותר מוחשי, ויש ידיעה עוד יותר מוחשית, שאת לא יודעת שום דבר, משהו עוד יותר. כן, מה אתה רוצה? אתה חושב שזה קשר זוגי? תמתין. בביני לבין המידע? אפשר להתייחס, כן. זה יכול לעזור? כן, אפשר, כמו בזוגיות, יש, הוא רצה לעשות אנלוגיה לתהליך אחר, זה נכון. מה, כל מה שנכון לגבי דבר אחד, המבנה נכון לגבי כל שאר התחומים. עכשיו תסתכלי. הרעיון הוא שמה שהוא באמת נכון, לא ידפוק אותך. הקטע הוא שיש דברים שהם נכונים חלקית, חלקית לא נכונים. מי קובע, מה נכון חלקית? את קובעת. רק אני קובעת? הלב שלך קובע. את בטוחה שיש פה שולחן? כן. נניח, בסדר? את בטוחה שסין קיימת? איך את יודעת? את בטוחה באותו רמה כמו בשולחן? אני לא אכפת לי איך את יודעת. את בטוחה באותו רמה כמו שבטוחה שיש פה שולחן? כן, לא. מה איך את יודעת? מה זה אורך מה? עכשיו, יש סין. אה? כאמרו לה. באיזה מדינה לא? באיזה מדינה? זה לא מוכר שבשביל לבוא ולהגיד, כן, 100% יודעת. זה בסדר, זה. באיזה מדינה לא היית? זה, לא. צפון טורקיה, בסדר? אז בצפון טורקיה, יש צפון טורקיה? את לא יודעת, לא בסדר, אבל אם היו שואלים אותך, היא אומרת יש, נכון? אבל השאלה היא בעוצמה של הידיעה. עכשיו תסתכלו, אני רוצה להסביר משהו מסוים. מי שרוצה להתחבר לאחדות במחרות, צריך להשתחרר מהאמונה. אבל היא צריך להבין את הדבר. קודם כל, מה זה אמונה? גם אם השכל שלך אומר לך משהו, זה גם מקרה אמונה. כשאתה אומר לעצמך, אני קיים, זה גם אמונה. איך אתה יודע שאתה קיים? כי אתה חווה שאתה קיים, ומי אומר שמה שאתה חווה זה נכון, ומה שאתה חווה זה לא נכון, אתה מאמין שזה ככה. עכשיו, טוב, אני רוצה להסביר משהו חשוב. בחיים צריך אמונה בעיקרון. כשאתה יוצא החוצה, אתה מאמין שלא ייפול עליך משהו מלמעלה. כשאתה אוכל לחם, אתה מאמין שהוא לא רעיל. אתה חייב להאמין. כשאתה עובד, אתה מאמין שישלמו לך משכורת. אתה מאמין, אתה שותה מים, מאמין שזה יהיה בריא, אוקיי? ובלי אמונה, אתה לא יכול לעשות שום דבר בעיקרון. זה העוגן שלנו. זה העוגן שלנו, האמונות האלה. נכון, אתה חייב להאמין במשהו, כי אם לא, אתה חייב להאמין במשהו, כי במשהו, לדוגמה, אתה מאמין שאם אתה רחוק מהאש, היא לא תשרוף אותך. אלא מה? עכשיו, אני נגד אמונה, אבל אלא מה? השאלה האמונה לגבי מה? בחיי היום-יום, יש עולם, תאמין, זה החוקיות, אתה עולה למטוס, אתה מאמין שהוא לא ייפול. אבל בדברים הפנימיים, שם אל תאמין. זאת אומרת, מה אני רוצה בחיים, אל תאמין. תבדוק 100% מה אתה רוצה. אתה הבנת הנקודה? תסבירי. שבחיים החיצוניים אנחנו מאמינים, נגיד, שאם אני אצא מהדלת לא יקרה עליי משהו. את יודעת, את לא בטוחה, את יכולה לדעת. את מאמינה שעכשיו אין פצצה מתחת הכיסא. כן. אוקיי. אבל בחיים הפנימיים... ושם אתה צריך אמונה. בשביל זה יש אמונה דרך כלל. שהיא עולה. אוקיי. בחיים הפנימיים, כשאני שואל את עצמי למה אני עושה דברים, לא להאמין סתם. זהו, עכשיו, מה זה אומר? עכשיו תתרכזי. בדברים הפנימיים שקשורים לנפש שלך, מה חשוב לי בחיים, שמה אל תאמיני. למה אני חיה, אל תאמיני. חייבת להגיע לוודאות. מה תכלית החיים, אל תאמיני בשום דבר. יפה, איך הוא נראה? חכים, זה שעוד אחר. קודם כל אנחנו מסבירים איפה צריך אמונה, איפה לא צריך אמונה. מי אני לא רוצה להאמין, רוצה להיות ודאות 100%. האם אני בוחרת בחירה חופשית? אין אמונה, לא מאמינה, רוצה 100% לדעת, אפילו לא טיפת אמונה, אפילו לא טיפ-טיפה אמונה, 100% חייבת את סגורה על זה. בדברים של היום יום תאמיני, זה לא משנה. הבנו את הנקודה הזאת? דבר. שאלה. רגע, שנייה, את הבנת את הנקודה הזאת? מה הבנת? עכשיו נגיד לגבי נומרולוגיה, נניח. כל זמן... שנייה. נניח שאת מאמינה שזה עובד, נניח. נניח שמישהו עכשיו, נניח עכשיו יבוא מישהו לחדר, יגיד, נומרולוגיה עובדת. בסדר, יבוא.
עכשיו, אני, מה, איך אני מתייחס? אני בודק פרקטית, מה שהוא מציע עוזר לי. אם כן, אני אבדוק. אני לא אאמין לו מיד, אני אבדוק. אם זה עוזר לי, אני אאמין לו, למה לא? אבל אני לעולם לא אאמין לו בדברים שקשורים לנפש שלי. לדוגמה, אני לא אאמין לו שאם המספר שלי זה 7, זה אומר שאני אכעסן. כי זה דבר שפה אני לא מוכן להאמין. אני מוכן לבדוק אם זה נכון, אבל לא מוכן להאמין. עד שהוא לא יוכיח לי במוחלטות, לא מאמין לו. גם אם אני אראה 100 מיליון אנשים, שכולם 7 כעסנים, וכל מי שלא 7 לא כעסן, אני לא אאמין לו. מי אמר? אולי זה במקרה. כי זה דבר שהוא חשוב. בדברים שהם חשובים... הנומרולוגיה מבוססת על המספרות, על המקום שאתה, דרך המספרים, אתה משיך... תקשיבי, נומרולוגיה, מה זה נומרולוגיה? המספרים, המספרים... תקשיבי, תקשיבי, מה זה נומרולוגיה? לקחו את העולם, חילקו אותו למספרים, ואמרו, מספר כזה עושה ככה, זה עושה ככה, שזה עושה ככה, נכון? עכשיו, השאלה היא מה המשמעות של זה? אם זה עושה לך מתכון, איך להכין סלט יותר טוב, וזה עובד, סבבה. תאמין שזה עובד, מה אכפת אם זה עובד? כאילו אם זה לא עובד או לא עובד, זה לא משנה. מקסימום טעית, מקסימום שיקרת, לא קרה כלום. אבל בדברים שקשורים לנפש שלך... של אחרים או רק שלי? בוא נתחיל ממך. אוקיי. אם את לא תאמיני שזה עובד על עצמך, אתה לא יודע מי זה עובד על עצמך. אוקיי. אל תמכרי לאחרים מה שאת לא מאמינה פה, אוקיי? אבל בעיקרון, לגבי עצמך. כן. אל תאמיני, אם מישהו אומר לך, אתה יודעת, את תהי מצליחנית כי את מספר 6. מה זה קשקוש הזה? מה, אני תלוי אם אני אצליח או לא במספר 6? אבל יכול להיות שזה נכון. אבל עד שאת לא בטוחה ב-100% שזה נכון, אסור לך להאמין בזה. כי אם את מאמינה בזה, את הורגת את עצמך. אסור להאמין בזה. אז מה, איזה מילה חבר? אבל מה ההבדל? לא, אבל תבין את ההבדל. לבדוק כן, אבל לא להאמין. אבל עוד פעם, תלוי במה. ביום יום תאמיני שאם תקחי, שאם תפתחי את זה, לא יקרה לך שום דבר, את הבקבוק. בסדר, זה תאמיני. אבל בדברים שקשורים אלייך, שמישהו אומר לך, הגורל שלך תלוי במספרים. יכול להיות שזה נכון, אבל אל תאמיני שזה נכון, את שלא תפתוחה במאת האחוזים שזה נכון. מה ש... כביכול אתה אומר, במילים אחרות, שכביכול אם יש את האמונה, יש תלות. לא. ואתה מעדיף שזה לא יהיה תלות, למה... לא, לא בגלל התלות, לא בגלל התלות. לא בגלל התלות, בגלל שזה פתח... בציפייה, אז כאילו הדברים... בין יותר חזק, כי אין לך ציפייה למשהו, אתה לא שם על זה מסגרת מסוימת. לא בגלל התלות, בגלל שאתה הולך לכיוון של שקר. אני אתן לך דוגמה, אם יבוא אלוהים, כמו אלוהים בסיפור, בא למשה, אמר לו, לא יראני אדם וחי, אמר לו, אי אפשר לראות אותי. מה משה עשה? בסיפור, האמין לו, אמר, לא יראני אדם וחי, אי אפשר לראות את אלוהים, עשה אחורה פנה, והסתובב. התפלל אלוהים, אני רוצה להיכנס לארץ, הוא אמר, אל תתפלל יותר, האמין אלוהים, אי אפשר. אני אומר לך שגם אם אלוהים יגיד לך, את לא יכולה להבין אותי, אל תאמיני לו. אלוהים עצמו עכשיו אומר, יוצא מהשמיים, מדבר. תקשיבי, את, מספר תעודת זהות, תקשיבי, תדעי לך, את לעולם לא תהיה מאושרת. את לא, לעולם לא תביני את המציאות. אל תאמיני לו. גם אם הוא אומר, הוא אומר לך, לא, מה, אני אלוהים, אני בראתי אותך, אני בא לך, את לא תביני אותי, אל תאמיני לו. ולמה זה חשוב להבין את זה? כי אם...